היי לכולם, תודה שחזרת מצפות בעוד ולוג. כן, היום זה ולוג שמתחיל בסופש, יום שישי היום. והאמת שיש לי עכביש פה. חכו, זה לא מצחיק. אימאלה, אני ישנתי ככה כל הלילה. טוב, רציתי להתחיל את הוולוג מזה שממש עכשיו, כאילו לפני חצי שעה, קיבלתי כמה חבילות. אז ממש כיף לפתוח את הסופש ככה, גם זה סופש שהוא מבחינתי סופש העצמה נשית, יום האישה ביום ראשון, 8 למרץ, ומחר במוצא שאני הולכת לאירוע של גילטי, של יום האישה, אז כן, זה סופש כזה מלא בעצמה נשית. אני אראה לכן מה קיבלתי פה. אני אתחיל מהריסים המגנטיים, כן, אני פשוט פתחתי את זה, אז זז טיפה, אבל אני זוכרת שהיה ממש הייפ סביב זה, ואני לא ניסיתי ריסים מגנטיים, אז הגיע זמני לנסות, אבל מה שמגניב זה שארדל הוציאו פה אייליינר, אייליינר ג'ל, שהוא מגנטי, אז כאילו הוא עוזר לריסים להתמגנט לאייליינר. בנוסף יש לנו פה שני לקים של חברת MT, מורגן טיילור. הגוונים נראים די דומים במצלמה, אבל הגוון השמאלי טיפה יותר חלבי, השם שלו Call My Blush, אז הוא טיפה יותר חלבי. זה בעצם קולקציית אביב שהם השיקו עם 6 צבעים, אם אני לא טועה. והגוון השני On Cloud Mine, אז אני קיבלתי שני גוונים ורודים, ובכללי כל הקולקציה הזאת זה באמת צבעים ורודים, ניודים, בהירים כאלה, אז זה צבעים שאני מאוד אוהבת. בדיוק עשיתי לק חדש, איזה יפה, בצבע סגלגל בהיר. כן, אז בידיים אני עם ג'ל, ברגליים עוד לא, אז יכול להיות שאני אנסה את זה בקיץ, אני כן אעשה ג'ל, כי זה משגע כל פעם לחדש. וזהו, וחבילה אחרונה קיבלתי מביוטיקר. יש לנו פה את המגבוני פחם שחורים, זה להסרת איפור, אבל מה שיותר מעניין אותי זה השמנים האלה. קודם כל שמן המפ, שאני שמעתי הרבה על שמן המפ, והוא מיוצר בעצם מתמצית של זירי צמח הקנאביס. אפשר להשתמש בו לאור הפנים, גם לציפורניים, לשיער, והמחיר שלו אני רואה 14.90. שתבינו ש-14.90 זה ממש זול לשמן כזה. המחיר שלו הרבה יותר יקר בדרך כלל, וזה 100% טהור. אז כיף, באמת כיף שביוטיקר הנגישו את המוצר הזה לכולם. אז אני כבר מתה לנסות אותו, לעדכן אתכן איפה אני מנסה את זה. עכשיו זה מגיע עם הטפטפות האלה, שזה גם, כאילו אתם רואים, גם לקטן, גם לגדול, אבל זה מה זה נוח, טפטפות כאלה, ואפשר להשתמש בזה לא רק לשמנים האלה. אז אם אתם צריכות טפטפות, 5.90, גם למייקאפ, באמת מלא מלא דברים, זה יכול להיות שימושי. ויש לנו פה עוד שני שמנים, בואו נראה. מסייע לטיהור האור והגנה עליו מפני נזקי הסביבה, השארת האור בלחות ושיפור הגמישות. נשמע מעניין, מוצרים טבעיים כאלה בכללי זה בדרך כלל די טוב לגוף, לאור הפנים, לנפש. ויש לנו פה שמן מתפוזים מתוקים שמסייע להרגעת האור והחזרת מראה בריא, מומלץ להשתמש גם בכפות הרגליים. מעניין, אז יש לנו גם שמן תפוזים. אז 3 שמנים שאני ממש רוצה לנסות, זה מה שממש כאילו בעיקר עניין אותי בחבילה הזו, אם לומר את האמת. ומחר בערב כמובן שאני לוקחת אתכן איתי לאירוע יום האישה. אני כבר ממש ממש מחכה לערב הזה, ערב שכולו העצמה נשית, אז באמת מחר אנחנו נמשיך את הוולוג הזה. האמת, בגיל קצת יותר מאוחר,
בגיל 11-12 ממקום של חוסר ביטחון בגלל שמאוד מאוד סבלתי מפיצונים בפנים. ולצערי אני חייתי בתקופה שלא ממש ידעו לטפל בזה כמו שצריך, סלש אמא שלי לא כל כך ידע שבאמת צריך להשקיע בטיפול, תמיד אמרו לי עד בגיל זה יעבור זה יעבור. מי שסבלה מאקנה יודעת שזה סבל, זה באמת פוגע בביטחון העצמי, ובתקופה מאוד קשה בחיים שלי שגם פיתרו את אבא שלי מהעבודה והיינו צריכים לעבור לעיר אחרת, מצאתי את עצמי בכיתה זין עם גשר בשיניים, פרצוף פיצה, בגדים של בנים, כי זה מה שאהבתי ללבוש, ובית ספר חדש בלי חברים למשך שנה שלמה. ופשוט מה שנתן לי באמת את הכוח לקום בבוקר ולהגיע לבית ספר בלי לדבר עם אף אחד כי לא היו לי חברים באותה שנה, זה באמת לשים מסכה של שפכטל על הפנים. ולכן היום ששואלים אותי מה אני חושבת על נערות שמתאפרות, אני אומרת, כנראה אם היא באמת מתאפרת, וזה לא עכשיו רק איזה גלוס או מסקרה בשביל הכיף, צריך לחקור למה. כי זה בדרך כלל באמת מגיע ממקום הרבה יותר עמוק. בואו נתחיל איתך ירין, כי אתה כבר מנהל בית ספר למקצועות היופי כמה שנים? 34. 34 שנה, יש כאן בבואות ירין שחר. איך זה יכול להיות? יודעים, היום בעולם של היום מותגים הם בדרך כלל עם טווח חיים קצר. זאת אומרת, הם עולים, הם יורדים, מותג של 34 שנה. שאתה הבנת, איך לומר, מנקודת התחלה לא פשוטה. אמרת לי, גלי, אני בקושי גמרתי כיתה י'. גמרתי כיתה י'. רק 10 שנות לימוד, זרקו אותי מהמצב. אז ספר, איך זה קרה? א', אני חושב שילדות קשה עושה לך דרייב ענק בחיים. אני בא מבית מזעזע, כאילו. לא מזעזע, אבל... בית שנתן לך הרבה דרייב. כן, קשה, משפחה, גרושים, אין אוכל, אמא יוצאת לעבוד נורא מוקדם. אז אני מרגיש שדווקא אני עושה דפקות נוראיות עם הבנות שלי, כי אני כל כך מרפד אותן ואני מגדל שתי ילדות מפונקות בטירוף. אני כל הזמן אומרת לך. תברוס אותה מהבית, שהתפרסת קצת לבד. אז אני חושב שדווקא ילדות קשה או חיים לא קלים נותנים המון דרייב ומוטיבציה, ובגיל 17 אני עוזב את התיכון והולך לעבוד, כי אני יודע שאני רוצה להיות עשיר. עכשיו אני לא עשיר, אני גם לא אהיה עשיר. עשיר זה במנטל, כן? כן, אבל אני יודע שאני רוצה לעשות משהו עם החיים שלי, ואני מתחיל לעבוד בניקיון, ומנקה בתים, ומדברים אליי לא יפה, ואני אומר לעצמי, רגע, למה אנשים מדברים אליי לא יפה? מה אני? בגלל שאני עובד בניקיון, אז אני שקוף וכן הלאה. וזה נותן לי המון המון דרייב, ויחד עם זה אני גם מגלה שיש לי כישרון מאוד גדול לאסתטיקה, ואז אני בעצם חוסך כסף, ונוסע בטיסה הכי זולה שיש, ונוסע לאיטליה, ומתגלגל ועושה עבודות. אני איפרתי גופות של מתים בכנסייה. וואו, וואו, זה לא פשוט. אתם יודעים שבנצרות נהוג לאפר את המת. כן, זו עבודה מאוד מאוד קשה, מאוד טראומטית. אבל אני ידעתי שאני צריך כסף. אתה צריך לעבור משהו כדי להגיע לאנשהו. ואז בעצם נשארתי שם ומצאתי בית ספר ולמדתי. אחר שבית ספר היום אני יודע. ואת אינבל, שהיא מנהלת משקל פייס, שאירח אותה לכל כך יפה היום. ואני רוצה גם להזמין את הצוות שלי האישי, את ליזה פירסוב, שהפיקה והייתה פה על כל האפקטים. ואת מתינדה שלי, איפה את? בואי. ואת רינת אביבי, מנהלת ההדרכה במשרד שלי, בואי. בואו כולם, תודה רבה לכם, שיהיה לכם שבוע. סיימנו אירוע של יום האישה, עוד מעט אני אראה לכם מה קיבלנו, והיה סופר נחמד, אני מקווה ששומעים אותי. לא הספקתי לצלם בהתחלה, אבל היה כנפיים כאלה שאם עדיין יש אני אצלם לכם, וזה היה סופר מהרם, אני אתגיעה לפתח. טוב, מגבירים את המוזיקה, אני רוצים שאני אשתוב. יום האישה שמח, יפות שלי, זהו, אז יום ראשון היום, תחילתו של שבוע חדש. אני מאחלת לכן יום האישה שמח, תמשיכו להגשים את עצמכן, באמת, תעופו הכי גבוה שאפשר. כמו שראיתן, אתמול הייתי באירוע של גילטי, היה ערב באמת מדהים, ערב שכולו העצמה נשית. פרגון, היה מאוד מעניין וכיף לשמוע על נשים שבאמת התחילו מלמטה ולאט לאט צללו את הדרך לפסגה, וזה נותן מוטיבציה וכוח ורצון להמשיך להשקיע גם אנחנו בדברים שאנחנו אוהבות, שאני אישית אוהבת ונהנית לעשות. באירוע קיבלנו שקית
מלאה בטוב שרציתי להראות לכן מה יש פה. יש פה גם שקית מגילטי, כן. הייתי רעבה בדרך, אז אכלתי את הוואפל. הצצתי כזה בשקית של הדברים שקיבלנו, אבל לא ממש פתחתי וראיתי. אז אני אפתח עכשיו ביחד איתכן, ונראה ככה מה הביאו. באמת חשוב להגיד תודה לחברות האלה שתרמו מהפריטים, כי זה לא שהביאו את זה רק לבלוגריות שהגיעו או דברים כאלה, ממש הביאו את זה לכל הנשים שהגיעו, שזה באזור ה-600 נשים. זה היה בנתיבות, אז אני יודעת שהיה כזה מחירה של כרטיסים, וזה היה מוגבל במקומות מן הסתם. אז מי שהספיקה לקנות ולהגיע באמת קיבלה את השקית הזו, שכל הכבוד לחברות האלה. תכף תראו בדיוק את החברות שהביאו ותרמו. בהסעה אני קיבלתי, כאילו כל הבנות הבלוגריות קיבלו יומן כזה של גילטי, ממש חמוד, בקבוק מים שכתוב עליו עכשיו הזמן שלך. זה באמת היה המשפט של האירוע, עכשיו הזמן שלך. וקופסה חמודה עם מתוקים לדרך, אז באמת ממש מתוק. וגומי. טוב, קודם כל, אוי, זה המגנטים, שמתי אותם בשקית, זה מגנטים מאתמול. תראו איזה קיר יפה, אני גם העליתי עם זה תמונה לאינסטוש, למי שלא עוקבת. אז תראו איזה מגנטים יפים, הם גם ממש ממש גדולים. אוקיי, נתחיל. אז הדבר הראשון, תחליב רחצה של דב. של עמיקה, אני אוהבת את עמיקה. מה זה? מוס לשיער. מוס אין לי, אז מצוין. יש לי את השמפו היבש שלהם שהוא ממש טוב, ואת הפריימר, ומוס אין לי עדיין, אז ממש נחמד. מסקרה של לוריאל, פולס לאש ארכיטקט, לא מכירה אותה האמת, מעניין לנסות. יש פה שני דברים של סבון, גם קרם ידיים וגם מה זה? Body Milk. צריך לראות אם זה כאילו קרם או תחליב, כאילו מה בדיוק. אני ממש אוהבת את המוצרים של סבון אגב, אז זה נחמד, ואני רואה שזה גם עם SPF שזה הגנה. בואו נפתח, נראה. הופה, אוי זה כל כך יפה. מברשת של אשלי וקסמן בקשי, מברשת סומק זוויתית. מרגש לראות מישהי שהתחילה מהיוטיוב ובאמת הגיעה למצב שהיא יכולה לתרום 600 מברשות, זה מה זה לא מובן מאליו. אז איזה כיף שאני אנסה את המברשת הזו של סומק. שימר של אופרה, בוא נפתח. האמת שרציתי הרבה זמן לנסות את השימר הזה, הצבע שלו נראה היסטרי. והנה, דבר אחרון, אודם של קרליין. וזהו, זה באמת מה שהיה בחבילה, אז אני אגיד שוב תודה רבה לגילטי, באמת זה לא מובן מאליו, גם שהם הזמינו אותי וגם כל החברות ששיתפו איתם פעולה ותרמו, זה מדהים בעיניי. אני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג הזה, וולוג יום האישה, גם כדי שזה יהיה רק ליום האישה, באמת העצמה נשית, וגם כדי שהוא לא יצא ארוך מדי. אז אני שוב אאחל לכן יפות שלי יום האישה שמח. וזהו, אל תשכחו להירשם לערוץ כמובן, שום סרטון אני לא יכולה לסיים בלי זה. אז העצמה נשית, פרגון הדדי, תירשמו לערוץ ותעשו לייק לסרטון, אני מאוד מאוד אשמח שתעזרו לי לקדם אותו ככה ביוטיוב. וזהו, אני שולחת לכם נשיקות והמשך שבוע מדהים. ביי ביי.